צופים יקרים שלום, כחלק מהמשדרים מיוחדים בערוץ מאיר לציון 75 שנה לפטירת הרב אברהם יצחק הכהן קוק, אנחנו שמחים לארח באולפן את אחת מהדמויות המשפיעות והחשובות ביותר בלימוד והפצת משנת הרב קוק היום, רב אברהם ישוע צוקרמן, רם בישיבת הר המור וראש תנועת אל עמי, נשוחח איתו ביחס למשנת הרב קוק היום, מיד אחרי הפתיח. רב צוקרמן, שלום. יום טוב. אם ננסה לציין מה הנקודה המרכזית שמשנת הרב קוק כיום אומרת לציבור, מה נגיד? כן, כשביקשת ממני נושא זה, בזמן המועט לקחתי נושא מסוים, אבל מאוד מאוד יסודי. והוא הייתי מנסה את זה בצורה כזו, מהי החיות של דור זה, ממש בחודשים אלו, אני אומר. מהי החיות של עם ישראל בתור המהלך הגאולה, על העולם, על הטבע, על התפתחויות היסטוריות. וזה נושא מרכזי אצל הרב. דיינו, כמובן, הוא מתחיל מהפרט, הבחירה האופשית שלו, אבל בעיקר זה מה השפעת העם ישראל בעולם, הייתי אומר מבחינת הלב. כמו שהכוזרי קובע, כן? הרבה, המון ספרים. נאמר, העולם כולו, האנושות כולה, זה כמו גוף גדול, כשכל עם הוא נבחר למה שהוא נועד בתפקיד שהשם אוהד לו, אוהד לו, כשכל אחד הוא צריך להיות ממש עצמאי בתרבותו, בערכיו, וכן עם ישראל. מהו עם ישראל? הוא לב. לא המוח, אלא לב. מה ההבדל, סליחה, בין לב למוח בהקשר הזה? כן, זה נכון. המוח זה דבר רוחני עליון שמשוטט לו ב... מחווי הערכים, הלב הוא חי, הוא גם מבין, לב מבין, אבל הלב הוא חי, וזה למעשה מה שאנו רוצים, אנו קוראים להשם יתברך, הוויה יתברך, ולא חכם או חוכמה יתברך, וכן הכוזרי מציין את זה מאוד, בספר השני, כשהוא מתאר את כל המשכן ועושה מגבלות עם האדם, אז הוא מגביל את הארון הקודש ללב. ואז המלך שואל לו, אתה מתאר יפה מאוד כל עבר ועבר, איפה המוח? הוא אומר, זה הלוחות, אבל העיקר זה הארון. זאת אומרת שהמציאות הזו היא עיקרית, דיינו, איר אדם חי את כל המציאות, ואיר הוא גורם ייחודו יתברר בעולם הזה, איר בקיצור הוא חי את השם. זה גם קוראים המלאכת השם. אז לשם כך הבאתי את ספר אורות, שהודפס די קרוב למלחמת העולם הראשונה, דיינו עוד כ-13 שנה אני חושב, לפני פטירת הרב, והרב ציודה נשלח על ידי אביו לפולניה, לגדולי ישראל, לרוסיה, ושם נפגש עם כל דור לעולם, ודנו על הנושא. כשספר אורות זה ספר למעשה המעשי, מכל ההגות הנפלאה, הרחבה העמוקה, הקבלה, הגמרא, התלמוד של הרב, זה ספר שלוקט על ידי רב ציודה, ששם יש הדרכות, הייתי אומר, זה השולחן ערוך של הגאולה. או תרצה לומר, שולחן ערוך של הציונות הנוכחית. אבל אורות הוא כולו ספר מופשט, הוא דווקא לא כל כך עוסק בעשייה. אתה צודק, וזה קצת חלק ממה שאני עכשיו עומד לברר. זה באורות ישראל, אם כן, בחלק מהספר אורות, פרק השמיני וסעיף השמיני. כשבו הוא מדבר על ההכרה, שאדם צריך לדעת את ערכו.
זה א' דא' אדם צריך להאמין ביכולתו, ואם לא, הוא נקרא מקטני אמונה. זה הגדר. מי שקטן אמונה, שלא יודע את התפקיד שהשם מועיד לו. ומתוך ענווה פסולה, הוא רוצה להחשיב את עצמו כלא יודע, כלא כלום, כלא בעל ערך. הערך של האנושות של האדם, דיינו עם ישראל, כשאני אומר אדם, כפי יחזקאל אומר בנשב פרק מ"ד, הגמרא ביבמות ס"א עמוד א', בפירוש מביאה את הפסוק הזה, אדם אתם, אתם קרויים אדם, יש כן, כל מיני פסוקים, והאדם הוא יצור קולקטיבי, ובמידה מסוימת אנו מוצאים את הרעיון הזה, אתה ודאי זוכר את המושג אטלס. זה מה? אטלס. אל היווני, לא? שמחזיק את ה... אטלס, כן, זה מין ענק. שמחזיק את כדור הארץ על גביו. שעל גבו, נכון, יש לו כדור הארץ. כן, אצלנו במשנה, אם כן זה כתוב, חייב אדם לומר בשבילי נברא עולם. אני החי. ואנחנו יודעים שהמוסר של התורה, של בני אדם אם כן, וחוקי הטבע הפיזיים, הם כמו נשמה וגוף. כשהטבע וחוקיו הקבועים הם הגוף, והאדם ותורתו והתנהגותו המוסרית הם הנשמה. פחות או יותר כפי שהפסוק אומר, והיה אם שמעתי שמועים סותיי, ונתתי גשמכם בעיתם. הנה השפעת המוסר ישר על הפיזי. אז זה מה שהוא אומר, ההתגלות על דבר גודל ערכו של האדם, על השפעתו הגדולה בשאיפת, בהשפעת החיים שלו, אני קצת משנה כדי לברך, בגודל רוחו, על הוויה, על כל היש, זאתי חטיבה מיוחדת לישראל. רחוק, רחוק מאות העולם כולו מהכר זו. הכל חושבים שהאדם ביחס למציאות הוא רק פסיבי. הוא נתון בכדור הארץ, ויש האקלים, ויש הנתוני הטבע, וענקי הטבע, ומה הוא? גרגיר קטן. עד כדי כך, כשהמדע החדיש, הוא פתר לנו את המרחבים, כן? אז אנשים באמת ראו, תראה, זה כדור הארץ, זה כלום, זה פרפור קטן. בתור הגלקסיות, השמש שלנו זה כוכב קטן, בינוני נומך. וגלקסיות יש היום מספרים 120, ויש שנות אור וכולו. התורה אומרת, זה נכון באופן פיזי. פיזיקלי זה בהחלט נכון. אבל מבחינת הבחירה הרופשית של האדם, דיינו היכולת להשתנות, לגלות יותר הווייתו יתברך בעולם, ממילא יותר הוויה ברוך הוא, יותר בריאות לטבע, יותר גר זאב עם כבש, לעתיד לבוא. שינוי טבע על ידי ברכת האדם. את האדם במעשיו עצמו יכול ליצור שינוי קוסמולוגי של הטבע ממש. בדיוק, בדיוק. כמו שכולה אדמה בחטא אדם הראשון, כן תתברך בזמן הקרוב. אנו צריכים קודם כל להביא את עצמנו להיות יודעים את זה, להיות עושים את זה, להיות משפיעים על אומות העולם, גם להיות חלק מהחיות הזאת, ואז נביא את העולם לברכה. לנו להרבות הופעת השם, להמליך את השם, לגרום שהווייתו יתברך, האינסופית, תופיע ותופיע ולא הפסקה. זה למעשה תפקיד האדם. בשביל זה הוא שם כאחת הבריאות במציאות. וישראל, להם יש תפקיד בתוך האדם. ליצור את המעגלי ההשפלה. כן, כן, בתור האנושות הזו יש לב, יש ידיים, יש מוע, יש אוזניים, יש כל מיני תפקידים שונים. ער יהיה שלום בינינו, זה לא נושא, עכשיו, זה לא, אני לא יכול להחיף, כן? אבל בכל אופן הרב אומר, הכל חושבים, בטעות, הכל חושבים שהאדם ביחס למציאות הוא רק פסיבי, מושפע ולא משפיע. אבל הקטן הזו, דיינו, קטנות, להקטין את עצמו, קטנות אמונה ביכולתנו, הקטן הזו, אין לה כל ערך באמת. אנחנו רק אם יושב כדי להעביר את הנקודה, לכאורה, אם נשאל היום את התרבות המודרנית, הם מאוד מאמינים ביכולת של האדם להשפיע על המציאות, ולו ברמה הפיזית. אני לא יודע בדיוק על מה תרבות מודרנית אתה מדבר, נראה לי שאתה מדבר על המדע. לדוגמה.
שהיום המדע הוא עשה עבודה אדירה, ומאה שנים האחרונות זה קפיצה אדירה. זאת אומרת, דרווין, דקארט ושפינוזה, אחר כך לפלס, דרווין, הם הצידו את שכחתי קאנט, גדולים, גדולים, הצילו את המדע, והם אבות המדע החדיש. זה נכון, זה נכון מאוד. הבעיה היא זאת, המדע זה ידיעת מעשי השם. לדעת כוחות העולם, זה דבר נפלא. אבל זה להכיר את האלוקי שבכוחות. זה טוב, זה נפלא. זה קצת דומה לתרופה המרפא, שברור שהתרופה המרפא, לא החול, לא הרופא. אתה כבר מבין את הבעייתיות, כן? אז אם אנחנו חושבים שהעיקר זה התרופה, למרות שזה נכון שזה מרפא, יש כאילו חוכמה בתוכה. אבל אם לוקחים אותה בלי המינון הנכון, בלי הדיאטה הדרושה, לאיזו מחלה? הרי ידוע לכולנו שהתרופה היא רעל. היא רעל שתתקיף את המחלה. כן, זאת אומרת, השלילה של השלילה, זה בסדר. זה דרך מסוימת. יש דרכים אחרות לרפות, אבל זאת דרך מסוימת. אבל סך הכל, אם לוקחים את התרופה בלי לדעת איזה מחלה, איזה כמות, מתי, איזה מינון, איזה דיאטה, כמובן זה חורבן. אותו דבר. אם לוקחים כוחות הבריאה, המדע, ומשתמשים בהם בלי בעל הבית, בלי המינון הנכון, בלי שיהיה לברכה, בלי מוסר, אז זה איראן, אז זה הנאצים. אז כוח בעברית זה אל, יש לאל ידי. זה האלילים, זה בדיוק האלילים. מחשבי מצרים וחכתומי מצרים עשו במדעם, כנראה גדולי המדע, מה שעשה משה רבנו. אנחנו לא באים לשלול המדע חלילה, אבל היא צריכה להיות מגלה, צועדת לפי רצון הבורא, דהיינו המוסר, המוסר. מבחינה זו, אם כן, עם ישראל הוא צריך להחזיר בעולם הכל כך מתפתח יפה את המוסר. וזה הוא תפקידנו. אנחנו לא כוחות הטבע, אנחנו כוחות המוסר. אם אדם מתמכר לכוחות הטבע, זה רק כדי להיות בעל כוח, דהיינו, לנצל, לדכא, להיות שולט. עם כל הנוראות שאנחנו מכירים. זאת אומרת, זה מה שאומר הרב, אם כן, הקטנה הזו, לחשוב שאנחנו רק חלק קטן מהכל, ועלינו רק לנצל את הכוחות, כי יש לנו שכל מפותח, להכיר חוכמת השם שבעולם, זה דבר מאוד מסוכן, ולא רק מסוכן, שמצית העולם לחורבן, כמו שהיום זה אפשר, אי פעם זה לא יהיה אפשר, עכשיו כן, אבל זה לא תפקידנו. עם ישראל שב ציונה כדי להיות ריבוני בארצו, לחזור לעצמאותו, דיינו שוב להיות עם המוסר. כן, לכן הרב אומר, כל מה שאדם יודע יותר את ערכו, כאן נקודה חשובה, ככה ערכו באמת גדול הוא. זה תלוי בידיעתנו. זה לא סתם שהבאתי את זה, ואתה אומר שהרבה שומעים. זה דבר יסודי ביותר לדורנו. כל מה שאדם יודע יותר ערכו, ככה ערכו באמת גדול. כל מה שיכיר יותר בשאיפת החיים, בהשפעה שיש לו על המציאות, ששדרות ההוויה השונות מקבלות על ידי ההוויה המרכזית שלו, אם כן אני חוזר, כל מה שיכיר יותר בהשפעתו על המציאות, ככה תגדל עצמותה של ההשפעה. איך אדם מתייגיע למצב שהוא מכיר את ההשפעה שיש לו על המציאות? משל, הוא שומע את השידור שלך. ללמוד, ללמוד, ללמוד. אין עם הארץ חסית, אין בור ירחת, אין מנוס, כוחנו בחוכמה, כוחנו בחוכמה, חוכמת הלב, אי אפשר להיות מועיל לדעת ערכנו בלי ללמוד, כי זה מה שאנחנו, וזה כאן כוחנו הבחירי. אדם, אחרי שהוא לומד, יכול לבחור. דבר שהוא לא מכיר, הוא לא יכול לבחור. על זה הרב מוסיף שלושה תנאים. מובן הדבר, שידיעה כזאת, אי אפשר לה שתהיה רק ידיעה גרדה. אנחנו רוצים, עוד פעם, לחיות את הדבר. שלא, פילוסופיה.
ואז הוא אומר שלושה דברים, זה יהיה קצת קשה להסתפק בטקסט, אני אגיד בעל פה. שלושה תנאים הם כאלו. קודם כל, צריך שיש לאדם באמת נשמה כזו, כוח חיים אלוקי כזה, שהוא בכוחו להזרים הווייתו יתברך בעולם. זאת אומרת שבאמת הכוח החי של האדם דומה מאוד לכל לשת חיים שעולה בעץ, או לכל כוחות הטבע. אדם באמת זה עניין מאוד רוחני, כדי להעמיק מה שאנו מדברים פה צריך מאוד ללמוד, אבל בעיות האדם יודע היום שהשולחן הזה, הזכוכית, אני נוגע בזה, אבל כל איש שלמד בגרות יודע שהזכוכית זה לא מציאות, הצורה, תופעת הזכוכית, אלא המציאות הזו זה גם לא חול, וגם לא חול אלא זה אנרגיות. זאת אומרת שהעולם האמיתי, הישות האמיתית, זה לא מה שמוחשי ואני נוגע. הרוחני. אלא זה הצד המופשט הרוחני. הפסוק ברורות בתהילים קוף ד' וכולם בחוכמה עשית. השם ברא את המציאות בצל שהוא חשב אותה. אחר כך הוא רצה שזה ירד מדרגות, אז הוא אמר ויהי. ויאמר אלוקים יהי אור. הכל יש החוכמה. האדם מסוגל להכיר, להבחן, להשתמש, לנצל את החוכמה הזאת. האדם מסוגל להגיע לשורש המציאות, לבראשית. כמו שיונתן בן עוזיאל מתרגם, בחוכמתה ברא אלוקים. הוא מסוגל להגיע ולהפעיל את זה. ואז החוכמה תחיה את בעליה. זאת השפעה. עם ישראל יש לו נשמה כזו שמסוגלת להגיע לחוכמה הזאת. היא חוכמה זאת. זאת אומרת, עוד משהו לא בחירי. לא בחירי. נוצרנו כך, כמו שיש בוסם וגוון נפלא לפרח. נוצרנו כך. זה לא זכותנו, זה חובתנו, תפקידנו. ב', אומר הרב פה, מי שרוצה לעיין, יעיין, צריך להיות בגרות לעם ישראל, בגרות היסטורית, שהוא משך דורות, על גבי דורות, השפיע ויודע תפקידו, ועובר כל התרבויות, מדבר כל השפות. חי בתור לב, או לא עלינו, אם הוא לא מלא תפקידו, הלב מפוזר באיברים, זה הגלות. ועל ידי, דרך זה הוא קונה את הקישור של ההיכרות כן, עם המציאות כולה. זה דרך קשה, קשה בדיעבד. מאוד בדיעבד, אבל בכל אופן הוא מחיה. וזה דרך אגב מסביר למה אנו מסוגלים לדבר כל השפות. כי אנחנו באמת לב ההיסטוריה. ולכן אנחנו קצת פולנים, קצת מרוקאים, וקצת הונגרים, קצת אנגלים. זה גלות. זה לא דרוש, זה לא המציאות. ריבונותנו דרושה כדי להיות, מרזיר את כל הפיזור הזה, כל 70 הריבועים הללו ללב. גמל, דבר שלישי, אחרי המהות הנשמתית, החוכמה, אחרי שאנחנו באמת, בפן היסטורי חיים את זה, אנו צריכים שיהיה לנו לחיות את זה בגוף, צריך מוסר. צריך מוסר. צריך כן שיהיה לנו מוסר, ולא מוסר הסכמי של אריסטו. לא אתיקה לניקה מנדס. אלא אנו צריכים מוסר שהוא מגלה דרכי השם. מה הוא רחום, אף אתה רחום. כלומר תורה. זה מה שקוראים נבואה. נבואה. כן, או תורה, דיינו, תורה זה מלשון מורה, אור, אור. תורה זה כאילו האיפיל של האור. השם מורה לנו את האור. כן, נבואה. על זה באמת הרב, וזה כדאי באמת לקרוא, הדבר השלישי הזה, המוסר, המוסר הישראלי הוא לא רק מוסר אינדיבידואלי של יחידים, ולא גם רק משפחתי ולאומי, ולא גם רק אנושי כללי, אף על פי שהכל כלול בו, אבל בעיקרו הוא אלוהי. תורת השם, בורא עולם, תורה שהיא המשכה של היצירה. לא פחות מזה, כך הוא כותב. לא פחות מזה.
זאת אומרת שאנחנו צריכים, וזה המובן שחזל במשל אומרים שהשם מניח תפילים, מתעטב בטלית. כן? זאת אומרת שהמציאות הזו שאנחנו אומרים בשורש, במקור, הוא ציווה על התפילים. איך זה שם אצלו, אני יודע, אבל במקור, בשור זה יוצא ממנו. ואם אנחנו עושים את המהלך הזה של המוסר, אנחנו נדרשים להיות גדולים, גדולים אלוהים בכל קוטן. שבכל פחד, איך שאתה מדבר, איך העדינות שלך מופיעה, היא מופיעה גודל אינסוף. זה למעשה ליחד שמו יברך. זה למעשה להמליך אותו, ואז אנו נמלא תפקידנו, דיינו השלושה דברים האלו, קודם כל שאנחנו נבראנו כך, עם יכולת. ב' שאנחנו באמת חיים כך באופן לאומי כל זה, היסטורי, כי היסטוריה זה כוחות אומות העולם. וג' שהמוסר שלנו הוא לא סתם סדרי חברה שנוסעים ימין הכביש או דברים כאלו, או שלא גונבים זה, זה כי אפשר, כנופיית גנבים לא יכול לחיות אם כל אחד יגנוב את השני, אז הם מאוד מחמירים בזה. אלא זה באמת מוסר מוחלט, מוסר שבא מהאלוהה. זהו, אז הרב מסכם את הסעיף הזה. גדולת הכר הזו היא מורשת ישראל מעולם, והיא גאותם ועוזם עד עד. במיוחד בדור זה, שאנחנו כל כך מוקפים באומות צמאי צמאי תשובה אמיתית. חשבתי שהרב אומר להגיד צמאי צמאי דם. לא. לא, לא, תשובה אמיתית. כי השם ברא את הכל, והכל גם קודש, גם אצלם, תוכם יש קודש. הרב אברהם ישועה צוקרמן, תודה רבה שבאת לאולפן. צופים יקרים, נתראה בפעם הבאה.